מבין שהעונש הכי מקובל זה עיכוב או ייבוש, מה שזה אומר בדרך כלל זה פלנלית על העיניים וידיים כפותות, ובדרך כלל פשוט מישהו מתחצף או נראה לו בסדר או ניסה לעבור עם תעודה לא בתוקף או בלי תעודה או לא משנה מה, או נתפס כשהוא ניסה להתחמק במחסום, לא משנה מה, אם יש משהו שאתה חושב שמצדיק את זה, וכמובן שוב אין כלל ברור למה מצדיק מה, העונש, הברירת מחדל זה ייבוש, ואז הם מחכים כמה זמן שאתה חושב שמגיע להם. שוב, זה חלק מכל העניין, אין כלל ברור. הם גם לא יודעים כמה זמן הם יחכו שם. זה חלק מהעניין, בהתחלה אני חשבתי כזה, בהתחלה אתה רואה את המעוקבים, וזה בכל זאת אנשים עם פלנלית על העיניים, זה לא משהו שאתה רגיל לראות, ואתה מנסה בשביל ככה להישאר בן אדם, אתה מנסה לחשוב על מה, אתה יודע, מה הם חושבים, הם היו בדרך לעבודה, הם היו בדרך לזה, ברור שלא כולם טרוריסטים, אתה יודע את זה, אבל כאילו אין לך מה לעשות, אז אתה יודע שאתה חייב לעצור אותם, לחסות להם את העיניים, אבל לך תדע כאילו מה עובר להם בראש, אתה מנסה לחשוב, וחלק מהדבר שאני זוכר שהטריד אותי זה שבטח הם לא יודעים כמה זמן הם יחכו, כאילו, ואז הם יושבים שם והם לא רואים כלום, והם לא יכולים לזוז, והם לא יודעים כמה זמן זה ייקח. מי שמחליט בדרך כלל על כמה זמן הם יישארו, ככה זה המפקד במחסום. שוב, זה תלוי, יש חייל ותיק במחסום, הוא יכול להחליט לשחרר, כן? כאילו זה קצת תלוי מאוד בהרכב האנשים במחסום. אבל באמת, אחרי כמה זמן אתה אומר, טוב, מה אני לא יכול לחשוב על כל אחד מהמעוקבים, כאילו, ומה עובר לו בראש. דבר שם, אם כולם נראים דומים, ואתה מפסיק, אם אתה מאבד את היכולת שלך לחשוב על מה עובר לאיש הזה בראש, אתה יודע, זה עוד איזה מעוקב אחד, אתה לא מבחין ביניהם, כי אתה לא רואה את העיניים שלהם אפילו. ואחרי כמה זמן אתה אומר, מה הטעם? כאילו, כוסמק, אני גם כך עומד לעשות את זה, להם לא אכפת, להם זה לא עושה טוב שאני חושב על כמה הם מסכנים, כאילו, לאף אחד אחר לא אכפת, כאילו. עדיף כבר שאני לא אחשב על זה בכלל, ואם אני אמשיך לעשות את העבודה שלי, שאני אעשה את העבודה שלי ואני אסתום את הפה, ואני צריך לעשות את זה עוד יותר מבאס ממה שזה.